הופה! הזוג המלכותי. אני לא מתרגש. תעלה על המאלף, מה אתה אומר? צהריים טובים. כאן מפראג. אנחנו בדרכנו לחתונה של ארנולד, זה הנהג, צלם אחלה. היי. בחור נעל כל הדעות. היינו בהרבה חתונות, הרבה מסיבות, אין ספק שזאת ההזויה מכולן. ההזויה מכולן. ההזויה מכולן. אנחנו נוסעים באיזה רכב מרופט, שנת 91. אלברט רצה לבוא עם סוודר, בזמן הכיבוש הסובייטי של צ'כיה. לא אושר. כל שאר האורחים עם חליפות ועניבות, 4 חלקים, ואנחנו, עומר עכשיו רק גייץ את החולצת כפתורים היחידה שיש לו בארון. איי איי איי. קלר לא תדבר איתי לעולם. תסביר את האירוע. שכחתי את התמיכה שלה במלון. אנחנו בדרך לחתונה. לא תסלח לי את זה לעולם. If anyone doesn't know, I forgot the ring today. Claire's ring. מה, לקחת את הטבעת? שאלתי אותך. לא שאלת אותי. אחי, הטבעת לא. אני לא צוחק. היא עליך? לא אחי. היא גם לא עליי. אני לא צוחק. בוא אחי, צריך למצוא פתרון. אני לא משקר, אתה יודע שהוא לא משקר, אני לא משקר. צריך למצוא פתרון. תביא את הטבעת מאחוז של קלר. תביא את הטבעת. איפה הטבעת שלך? תביא את הטבעת שלך. לא, זה לקלר. של קלר. שמתי אותה על השולחן, שתיקח אותה, האדומה. לא, שאלתי אותך, שהיינו למטה ברחוב, שאלתי אותך, אתה רוצה סליחה? אמרת לי כן. לא שאלתי, לא שאלתי. טוב, היא לא אצלי. אחי, לא אצלי בכל מקרה, זה לא משנה. אחי, תביא טבעת, נו. צריך טבעת מאמא שלך או מאמא שלך. ככה יש לך טבעת, אל תגיד לקלר, לא תרגיש. לא באמת, אל תגיד לה. אתה רציני? אני לא צוחק איתך, אחי. אהרון, זה לא קרה. Oh, little Randy's trading. איך אתה מסתכל את זה? אתה שומעים שזה הטבעת של קלר ולא שלו? אז דפה להסימון.